אדוני יושב-ראש האופוזיציה חבר הכנסת הרצוג, מכובדי כולם, אני רוצה לברך אותך על ההתכנסות כאן היום של כל האופוזיציה. אני חושבת שהתפקיד שלנו זה להוציא לממשלה את הנשמה הזאת אחרי שקיבלנו את התקציב של השבע נשמות. אחרי שקיבלנו את התקציב הזה וראינו איך התקציב הזה זה סתירת לחי למשפחות העובדות. התקציב הזה עומד לרסק, אני אומרת את זה בצורה הכי בהירה שאני יכולה לגייס, הוא ירסק את כל מנגנוני הערבות החברתית, הערבות ההדדית בישראל, ואין לממשלה הזאת, אין לה זכות קיום בכלל, ממשלה שמחרבת את יחסי החוץ של ישראל, גם עם ארצות הברית וגם עם אירופה, ממשלה שמציסה את הרוחות במקום להרגיע את הרוחות, תראו מה קורה בירושלים, הממשלה שמביאה כזה תקציב, אין לה זכות קיום. אני קוראת בהזדמנות הזו לחברי מפלגות או לראשי מפלגות יש עתיד והתנועה לצאת מהממשלה הזאת. התקציב הזה הוא תקציב רע, אין להם מה להמשיך לשבת שם. אפשר להקים קואליציה חלופית לנתניהו או לממשלת נתניהו. איך אמר איתן קבל? רק לא ביבי. אני אומרת רק לא ביבי, רק לא התקציב הזה. והגיע הזמן לדבר עוד פעם גם בפורום הזה על שתי מדינות. לדעתי כל מי שיושב כאן בחדר בגדול מאמין שצריך להיות כאן הסדר ואי אפשר להמשיך ללכת ככה או אי אפשר להישאר במצב הזה. ולכן אני רוצה לברך אותך על ההתכנסות על התקציב, אדוני יושב ראש האופוזיציה חבר הכנסת קבל, אבל אני חושבת שלקואליציה כזו של האופוזיציה יכולים להיות עוד כמה תפקידים. תודה רבה. תודה לך.